ברכת המזון. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הזן את העולם כולו בטובו, בחן, בחסד וברחמים. הוא נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו. ובטובו הגדול תמיד לא חסר לנו, ואל יחסר לנו מזון לעולם ועד בעבור שמו הגדול. כי הוא זן ומפרנס לכל, ומיטיב לכל, ומכין מזון לכל בריאותיו אשר ברא. ברוך אתה אדוני, הזן את הכל. נודה לך אדוני אלוהינו, אשר הנחלת לאבותינו ארץ חמדת טובה ורחבה, ועל שהוצאתנו אדוני אלוהינו מארץ מצרים, ופדיתנו מבית עבדים, ועל בריתך שחתמת בבשורנו, ועל תורתך שלימדתנו, ועל חוקיך שהודתנו, ועל חיים חן וחסד שכוננתנו, ועל אכילת מזון שאתה זן ומפרנס אותנו תמיד, בכל יום ובכל עד ובכל שעה. ועל הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך. יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד, ככתוב, ואכלת ושבעת וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. ברוך אתה אדוני על הארץ ועל המזון. רחם אדוני אלוהינו על ישראל עמך ועל ירושלים עירך ועל ציון משכן כבודך ועל מלכות בית דוד משיחך ועל הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך אלוהינו אבינו ראינו זוננו פרנסנו וחלקלנו והרוויחנו והרווח לנו אדוני אלוהינו מהרה מכל צורתנו. ונעלת צריכנו אדוני אלוהינו לא לידי מתנת בשור ודם, ולא לידי הלוואתם, כי אם לידיך המלאה, הפתוחה, הקדושה והרחבה, שלא נבוש ולא נקלם לעולם ועד. ובני ירושלים עירך הקדוש, במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני בונה ורחמיו בירושלים. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, האל אבינו, מלכנו, אדירנו, בורנו, גואלנו, יוצרנו. קדושנו, קדוש יעקב. רואינו, רואה ישראל. המלך הטוב והמיטיב לכל שבכל יום ויום הוא היטיב, הוא מיטיב, הוא ייטיב לנו. הוא גמלנו, הוא גמלנו, הוא יגמלנו, לעד. לכן לחסד ולרחמים, לרווח, הצלה והצלחה, ברכה וישועה. נחמה, פרנסה וכלכלה, ורחמים וחיים ושלום וכל טוב, ומכל טוב אל יחסרנו.